חי בוזנר מאוניברסיטת תל אביב ודוד הלב בנקה. אז גם אני אפתח ממש, היה גם את הכנס מירי ואני, והיה מאוד תודה, היה כיף ביחד לארגן אותו. טוב, אז האמת שהדברים שלי מתחברים לדברים שנאמרו קודם במידה רבה. במושב הזה הצלחנו לייצר מושב ככה קוהרנטי מבחינת הנושאים, זה היה קשה בחלק מהמושבים האחרים. ואני רוצה להעיר שלוש הערות על הגנה עצמית. עכשיו, אני מתעסק במשפט פלילי במידה מסוימת, לכן אני פה, אבל גם כובע אחר שלי, או תחום מחקר אחר שמעניין אותי, זה משפט עברי, ובמקרה הזה חלק מהמחשבות שלי על הגנה עצמית בא דווקא מתוך העיון בסוגיות עצמן. אז פה ושם אני גם מזכיר מקורות מהמשפט העברי שאולי הביאו אותי בין השאר לחשוב על הכיוונים הללו. אז שלוש הערות, ושלושתן בעצם מרחיבות את ההגנה העצמית. אני רוצה לדבר על התנאי של תקיפה שלו כדין, הגנה עצמית, רק אני נותן את הכותרות, על דרישת הפרופורציה ועל שאלת המודעות להגנה, היסוד הנפשי ביחס להגנה. השתיים הראשונות הן ככה, אני חושב, מעניינות ואולי קצת פרובוקטיביות, והשלישית מעניינת, פחות פרובוקטיבית, רק שזו תרומה קטנה לאיזה הפניה לסוגיה נוספת. טוב, אז נתחיל בהערה הראשונה. הגנה עצמית, כפי שהיא מוגדרת גם בחוק, כן, או יישא אדם באחריות פלילית למעשה שהיה דרוש באופן מיידי כדי להדוף תקיפה שלא כדין, שנשקפה ממנו, ממנה סכנה לחיים, לרכוש וככה. זאת אומרת, המקרה של הגנה עצמית זה כמובן תוקף שלא כדין. אדם רוצה להרוג אותי, שודד וכדומה. אבל אם על זה שתוקף אותי הוא שוטר או סוהר, שמבקשים להעניש אותי, להכניס אותי לכלא, או מונעים ממני את הבריחה מהכלא, וחוסמים אותי ותוקפים אותי בעצם, ואני, כדי למנוע את התקיפה הזאת, כדי להתגונן לפני התקיפה, מבצע כלפיהם עבירה, אז כמובן, הגנה עצמית לא תחול, וזה נראה הכי טריוויאלי והכי מובן מאליו. בכל אופן, אני רוצה לאתגר קצת את ההנחה הזאת, את הסייג הזה, ולומר שהגנה עצמית תחול גם במקרה של תקיפה כדין. גם כנגד תוקף כדין. ולא רק ההגנה מסוג של פטור, אלא אפילו כהגנה מסוג של צידור, משהו בין פטור לצידור. זאת אומרת שההתנהגות הזאת כנגד התוקף כדין, במקרה של ענישה, תוקף כדין מנסה להעניש אותי, היא מותרת, היא לגיטימית. עכשיו זה נשמע די מוזר. אז מבוסס בין השאר על איזה מאמר שאני מקווה שיתפרסם בקרוב, שבו אני מדבר על דבר שגם הצגתי פה בעבר, על השאלה אם מוטלת על העבריין חובה להיענש, ועל בעצם על העבירה של בריחה ממשמורת. מה זאת אומרת? אנחנו יוצאים מתוך הנחה שכאשר בית המשפט גוזר עונש על עבריין, אז זה לא רק שאנחנו מענישים אותו, אלא אנחנו מניחים שהוא צריך להיענש, מוטלת עליו איזושהי חובת התנהגות במעשה ובמחדל להיענש, לשאת את עונשו. כך חשב סוקרטס. סוקרטס שחשב אפילו שהוא חף מפשע, אבל אחרי שבית המשפט האתונאי גזר עליו את עונש המוות, אז והתלמידים שלו מציעים לו לברוח, אז הוא נואם את נאום החוקים, אני לא אפר את החוק. זאת אומרת, הוא מניח שאם הוא בורח הוא מפר את החוק, הוא חייב להיענש. אז זו תפיסה די מקובלת, וגם במאמר הקודם, אז ניסיתי לאתגר אותה ולומר לא. עונש זה משהו כוחני שהחברה עושה בנענש, אבל יש משהו מאוד ציני, וגם אם עושים איזו בחינה חוקתית של העניין, קשה מאוד לבסס מה המעשה הרע שעושה זה הנאשם, שהוא רשע, עבריין, שהוא בורח מעונש, באיזה אינטרס בדיוק הוא פוגע. אז זה נושא שלם, אבל אז גם שם ניסיתי לטעון שלמרות שמוצדק שהחברה תעניש את העבריין, מוצדק מבחינה משפטית שהוא יברח מעונש. אגב, כבר כאן כהקדמה, אני אומר, נחזור לזה עוד כמה דקות, הופס, הוא אומר, מעלה טיעון קצת דומה בקשר לעונש מוות. כלומר, לפי התיאוריה של האמנה החברתית, הרעיון של הופס הוא שלכל אדם יש במצב הטבעי זכויות לעשות מה שהוא רוצה, בעצם להגן על עצמו, והוא לא מחויב לשום דבר. יש אמנה חברתית, כי אנחנו אנשים במצב הטבעי חשופים לכל מיני איומים, אז הם מוכנים להשעות את או לוותר על הזכויות שלהם להפעיל כוח כנגד תוקפים ולתת את הכל ללוויתן, למדינה שתגן עליהם. אבל כאשר המדינה מטילה על אדם עונש מוות, אז הוא משוחרר כבר מהעסקה הזאת, מהברית, מהאמנה שהוא קראתי עם החברה, ואז מותר לו לברוח וגם להרוג את התליין, כפי שזה הנושא שלנו. אבל הופס אומר, כלומר, הטענה של הופס שבמקרה הזה לא חלה על האדם חובה לציית לחוק. גם הוא מניח שהמחוקק כביכול אוסר עליו לברוח, אבל הוא משוחרר, החובה הזאת לא חלה עליו. אבל אני אומר משהו אחר, אני מדבר עכשיו הכל במסגרת המשפט. סוקרטס מרגיש מחויב למשפט, אבל אני אומר לא ראוי מבחינה משפטית
לתפוס את העונש כמשהו שמטיל חובה על הנאשם, ואז יוצא שאולי אחת ההשלכות המעשיות יכולה להיות של בריחה ממשמורת צריכה... לא, לא אמורים להעניש את בריחה ממשמורת, העבריין לא עשה שום דבר רע. אפשר להעדין את זה בזה. נותן פה כל מיני וריאציות, אני לא אעריך בזה, אבל אני רק רוצה לומר שדבר שהפתיע אותי מאוד, שיש כמה מדינות, גם ערביות, שבאמת אין עבירה כזאת. גרמניה. גרמניה למשל. אבל השיקול שם הוא שונה. נכון, אבל שם זה יותר בגלל שיקולים של פטור, נגיד ככה, שקשה לדרוש מאדם לעמוד במצב כזה, אז אני באמת רוצה להרחיב את זה גם ל... ויש כתיבה כזאת פה ושם. וזה גם מבוסס במשפט העברי, אין עבירה של בריחה ממשמורת, ולא ברור שהאדם שמתחמק מעונש עושה איזה עבירה, ויכול להיות אפילו שראוי שיברח מהעונש. עכשיו, אחרי כל זה, אז אני אומר אותו דבר גם לגבי הפעלת כוח המגן כנגד מי ש... כנגד התליין, או כנגד הסוהר, או רשויות אכיפת החוק שמבקשים להעניש אותי, שגם פה אני אומר, אין בעיה של קוהרנטיות, הרבה פעמים תופסים, יש פה בעיה של קוהרנטיות, איך? מה זה אומר לתפיסת הצדק? אם הדבר הראוי והנכון הוא להעניש אותך ולהפעיל כוח כנגדך, אז איך יכול להיות שהמשפט בוז בזמן יאמר שגם מוצדק שאתה תברח? אין בעיה, ואפשר לתת כל מיני דוגמאות, כי הנורמות המוסריות והנורמטיביות הן קריאות הסובייקט הפועל, מי עושה אותם? ויש כאן נקודות מבט שונות, אז מוצדק שאנחנו נעניש, ומוצדק מצד שני שהעבריין גם יברח ואולי גם יפעיל כוח מגן כנגד התוקף אותו קדים. אז כמובן, יש לזה הרבה השלכות, ואני רק אזכיר, שוב, במקרה הזה יש סוגיה מעניינת במשפט העברי, נזכיר אותה, זה חוזרת לסיפור המקראי על בני ישראל חוטאים בשיטים ובנות מואב באות ומשדלות אותם לזנות ולעבודה זרה, שזה היה ביחד, ומגיע, יש מגיפה, במצב קשה מאוד, ומגיע זמרי בן סלו, אחד הנשיאים, הנשיא של שבט שמעון, עם בת המלך המדייני, כוזבי בצור, ולעיני כולם הוא מקיים את היחסים, עומד לקיים את היחסים, וזה קשור כנראה גם לעבודה זרה, ולא יודעים מה לעשות, ואז פנחס הורג אותה. ולפי הסיפור המקראי, פנחס עשה מעשה ראוי ולגיטימי, ולא רק שמותר, אלא הציל את המצב. ובכל אופן אומר התלמוד, שאילו זמרי היה מתגונן והורג את פנחס, הוא היה פטור, הגנה עצמית. אמנם פנחס כאן לא עושה, הוא לא שליח בית דין, והוא לא פועל מכוח החוק עצמו, כי על פי החוק, על פי ההלכה, אסור להרוג אדם כזה. זאת אומרת, בית דין לא גוזר על עונש מוות, אבל עדיין זו התנהגות לגיטימית מבחינה משפטית. ההתנהגות שלו היא מוצדקת לגמרי של פנחס, ובכל אופן מותר לזמרי להתגונן כנגד, אז זה לא רחוק ממה שאני אומר כאן. זו הערה ראשונה, אפשר להרחיב, אולי ניתן... מתי התחלתי? כמה זמן יש לי? בסדר, אני אתן רק אילוסטרציה שיש גם, היא לא אחד לאחד, אבל היא אולי נותנת איזשהו כיוון, היא עוזרת לחשוב על הדבר. חשבתי על מקרה שההורים מבינים שהם צריכים לתת זריקה חיסון לילד, לילד קטן. או נגיד אפילו שהמחוקק קובע שצריך לחסן את כל הילדים בחברה. זה כמובן טוב וזה מוצדק וזה ראוי מאוד. עכשיו, יש הורים שעכשיו הילד פוחד ובורח, ואולי אפילו משתולל קצת ופוגע בהורים או באחות. אז יהיו הורים אולי שיגידו, תשמע, אתה חייב לקבל את הזריקה, והם בעצם מפנימים איזו תפיסה, לא רק שאנחנו נותנים לך את הזריקה וזה הדבר הנכון, אתה מחויב, אתה לא בסדר אם אתה לא. ויגידו לילד, בוא תתייצב פה, ואם לא, אז אולי איזה פליק או שניים. אני שאל. ואני אומר, זו תפיסה לא ראויה. צריך להגיד, לכל שמוצדק וראוי שאנחנו נפעיל עליו את הכוח וניתן לו את החיסון, אבל המשפט עצמו, כאן זה לא משפט, אבל זה אנלוגיה, כן, עושה מעבודה, מוצדק שאנחנו נבין שהוא מבחינתו לא מוטלת עליו חובה, וזה בסדר שהוא יברח לא רק כפטור, אלא הוא לא מחויב לקבל את זה, הוא לא חייב, לא חייב לחול עליו, ואפילו מותר לו להפעיל איזה כוח מגן כנגד, כנגד החברה. השאלה היא, זה יגרום אנרכיה? ועכשיו השוטרים יהיו חשופים לפגיעות או הסוהרים? אז כמובן שגם היום אנחנו לא מסתמכים על האיסור הפלילי הזה דווקא, אלא מפעילים כוח, אז אפילו כוח. יפעילו את הכוח וימנעו את הדברים הללו. וגם אם נגיד שזה כן נדרש להעניש על זה, אז כאן אני כן אגיד איזה משפט אחד, כדי להרתיע, יצא כאן דבר מעניין, שבמקרה הזה יש אולי הצדקה להעניש על מעשה שהוא לא מעשה רע. זאת אומרת, התפיסה צריכה להיות, זה בסדר שאתה התנגדת, אנחנו מענישים אותך רק כדי להרתיע, אבל בלי לגנות את המעשה שלך. זאת אומרת, יש פה מצב של עבירות מיוחדות, גם על בריחה מהכלא אפשר להגיד את זה. שיש עבירות שאנחנו לא מגנים את ההתנהגות ולא אומרים שההתנהגות היא התנהגות רעה,
ובכל אופן יש הצדקה בגלל תנאים מסוימים להעניש אותך רק כהרתעה. זה קונספט מעניין, אבל זה עבירה מסוג אחר. טוב, הערה ראשונה. הערה שנייה, פרופורציה. אז נחזור אל הדברים הידועים רק כדי לחדד את הדברים. הגנה עצמית, יש כמה דרישות, אני רוצה להתמקד בשתיים ולהבחן ביניהם. יש דרישת הנחיצות שמופיעה במפורש בסעיף, כן? מעשה שהיה דרוש באופן מיידי כדי להדוף תקיפה שלא כדין. ויש דרישת פרופורציה, שתי דרישות קרובות אבל שונות. כן, אז אם אני, אם אדם בא לשדוד אותי ואני, או לא, להרוג אותי, לרצוח אותי, ואני יכול להרוג אותו, אבל אני יכול גם להגן על עצמי, לראות לו ברגליים, כמו שנקרא, לראות ברגליים, קודם להזיר, אחר כך לראות ברגליים, והרגתי אותו, אז ההריגה לא הייתה נחוצה. זה דרישה, לא עמדתי בדרישת הנחיצות. אבל יש מצבים שעמדתי בדרישת הנחיצות, וזה עדיין לא פרופורציוני. אני אקח את האישה המוכה, מה טובה, שגם מתקשרת לעוד דברים, אז הבעל בא והוא עומד לתת לה מכות. כפי שהוא נוהג, אז ברור שזה הולך לקרות, והיא חלשה ממנו. ויום אחד היא מצטיידת באקדח. עכשיו, הדרך היחידה שלה למנוע את הפגיעה זה להרוג אותו. באמצעות האקדח. אז פה היא עמדה בדרישת הנחיצות. זה היה נחוץ, היא לא יכולה להתגונן בצורה אחרת, היא חלשה ממנו. היא נגיד שהיא לא יכולה לראות אותו ברגליים. אבל התעלה תהיה זה לא פרופורציוני. צריכה להיות איזושהי מידתיות, איזשהו יחס פרופורציוני בין התקיפה לבין הכוח המגן שמופעל. וזה מופיע בדרישת הסבירות שחלה על כל ההגנות, כולל הגנה עצמית. עכשיו פה, שוב, יש מדינות שאין בהן את הדרישה הזאת. כי באמת נוצר פה מצב בעייתי, שלפעמים האישה שהיא בסך הכל יותר חזקה במצב שהיא מחזיקה את האקדח מעט עוקף, אבל היא לא יכולה להשתמש בכוח המוגזם הזה, ומצד שני כוח אחר אין לה, זאת אומרת שהמשפט בעצם מחייב אותה בסיטואציה הזאת לא להשתמש בכוח שיש לה ולקבל את המכות. ולכן יש באמת כאלה שלא מקבלים את דרישת הפרופורציה, גם בגרמניה, ברמות מסוימות, מקרים מסוימים, לא לגמרי מוותרים עליה, אבל בכל אופן, מה שאני רוצה להכניס פה זה רק עוד איזה פקטור, שאני חושב שיעשה הבדל, וזה ההתראה, הזהרה. כלומר, אני גם חושב, אני מוכן לקבל, ולא רק מוכן, אני באמת חושב, מקבל, באמת חושב כך, שאם הבעל מתקדם, מתקרב לאשתו לתת לה מכות, והיא שונפת אקדח ויורה בו, זה בעייתי. זה לא פרופורציוני, וכאן, כלומר, בהיעדר הפרופורציה יש כמה בעיות. אחת הבעיות היא, זה לא הבעיה היחידה, אבל אחת הבעיות שמתקיימת כאן זה חוסר צפיות. אנחנו לא רוצים להיות חשופים לזה שאנחנו, גם אם אנחנו פוגעים במישהו, לפעמים זה קורה, נהיה חשופים לכזה כוח מגן נגדי. אבל מה קורה אם האישה אומרת לבעל, אומרת, מזהירה אותו, אומרת לו, אני מחזיקה אקדח, עוד צעד אחד שאתה עושה, אני יורה בך. זו הדרך היחידה שיש לי לעצור אותך, ואני יורה בך. עכשיו, כדי לעשות את זה גם נקי, נניח שהיא לא מאיימת עליו בשום דבר אחר, היא לא אומרת עכשיו אני אסגיר אותך למשטרה, אני אתלונן, אני רק רוצה למנוע את הפגיעה בי, ואת זה אני אעשה באמצעים לא פרופורציוניים, אבל אני מזהירה אותך. אני חושב שזה עושה הבדל. במובן הזה שבמובן, באופן אינטואיטיבי אנחנו מבינים, זה קצת מעביר את נטל המידתיות אל התוקף. אז אם זה כל כך, כבר לא מידתי מצדך, לא הגיוני שתתקוף אותי. אני אומר לך שאני ארוג אותך. מה העניין? שהרבה פעמים הוא לא מאמין בזה. כמו שאומרים בסרטים, האישה מחזיקה את האקדח, הרי אם הוא היה מאמין, הוא לא היה תוקף אותה, סביר להגיד. הוא היה מאמין שהיא תערוג אותו. אלא הוא לא מאמין. אז פה יבוא המשפט, וזה תהיה אמירה. ברגע שהאישה מזהירה, זה גם מותר לה, וגם הנטל, נטל המידתיות עובר אל התוקף. עכשיו, אפשר לשחק פה עם עוד פעם, ללכת בווריאציות שונות, אפשר להגיד שזה, במקרה הזה, אין דרישת פרופורציה בכלל, אפשר להגיד שזה מוסיף איזה מקדם פקטור שמעלה, כן, אז יכול להיות שיהיה אסור לה להרוג אותו, אבל יהיה מותר לה לפצוע, זה ישנה קצת את המאזל של המידתיות, ואני חושב שזה, עכשיו, גם פה מצאתי שמישהו מדבר על העניין של ההזהרה, אחד בשם אלכסנדר, מופיע גם בספר של בועז, ושם, פי רוב מצטקלים עליו כטענה מופרכת לגמרי, אני חושב שיש בזה משהו, גם פה יש איזה מקור תלמודי, אבל אני אוותר עליו. כלומר, הוא לא אומר את זה במפורש, אבל שהוביל אותי קצת לחשוב על הכיוון הזה. הדבר השלישי, ההערה השלישית, מודעות לקיומה של ההגנה. פה אנחנו מדברים על כל מיני מקרים מעניינים, ולאחרונה כתב על זה, שוב, הייתה איזה פינג פונג, איזה דו-שיח בין חלד לבין בועז בספר קרמניצר. וגם פלר עסק בזה, והסיפור של מוטי אשכנזי עם הפצצה, זה כל מיני מצבים שאדם עושה מעשה שבעצם חסה תחת הגנה, תחת מצב של איזשהו סייג,
או הגנה עצמית, או צורך, אבל הוא לא היה מודע לזה. כן, אז במקרה של מוטי אשכנזי הוא גנב תיק, ובסוף מתברר שבתיק הזה יש, הייתה פצצה. אז זאת אומרת, הוא עשה מעשה דווקא שהיה מותר לו לגנוב את התיק עם הפצצה, אילו היה יודע, אילו היה יודע מראש שיש שם הפצצה, היה מותר לו לגנוב את התיק ולמסור אותו למשטרה, כדי למנוע את הפיצוץ. אז כן, היו מאשרים אותו על עבירת גניבה, הוא היה טוען, אלא מה? הוא היה טוען להגנה. אלא מה? הוא לא ידע הוא לא ידע על קיומה של הפצצה, ובכל אופן גנב את התיק. או מקרה שאדם הורג אדם אחר, והוא לא ידע שאותו אדם מתכוון באותו רגע, או שנייה לפני כן, או באותו רגע, להרוג אותו. אז זאת אומרת, בעצם, הרגתי את מי שניסה לתקוף אותי, הייתה לי כאן הגנה עצמית, לא הייתי מודע לה. והשאלה, מה קורה במצבים האלה? האם צריכה להיות מודעות לקיומה של ההגנה העצמית, כן או לא? ויש פה בספרות שלוש עמדות. העמדה הקיצונית ביותר אומרת, לא רק שנדרשת מודעות, אפילו מודעות לא מספיקה. אם אני מתכוון להרוג אדם, אני הולך להרוג אותו, ואז בדיוק שנייה לפני שאני אוריד אותו, אני רואה שהוא שולף אקדח כנגד אותו. אני נמצא במצב של הגנה עצמית, אבל לא זה מה שמעניין אותו. או שהוא שולף אקדח נגד אדם אחר. הוא הולך להרוג אדם אחר, ואני הורג אותו. אני הורג אותו כי אני רוצה להרוג אותו, לא כדי להציל את האדם האחר. אז יש כאלה שאומרים שלא מספיקה מודעות, אלא צריכים גם שהמטרה תהיה כדי למנוע את ההגנה, ולא תחול הגנה עצמית במקרה כזה. למה זו עמדה קיצונית? זו עמדה נכונה. אני הולך לכיוון ההפוך. אולי כן, אז זו העמדה שבו עשתה למעלה גם בספר וגם במאמר. קיצונית נכונה, יכולה להיות קיצונית בספקטרום. אבל אני לא חושב שהיא נכונה כל כך. מי שצודק בהגדרתו הוא לא קיצוני. עכשיו, העמדת הביניים אומרת צריכים מודעות, לא צריך מטרה, אבל צריך להיות, האדם צריך להיות מודע לנסיבות של קיומו של הסייג, של ההגנה העצמית במקרה הזה. והדעה השלישית, הקיצונית, הצד השני, שאני מחזיק בה. הדעה השנייה היא של חלד, ועכשיו הדעה השלישית, שאני חושב שהיא ראויה, הדעה השלישית אומרת שאין צורך בכלל, לא במודעות ולא במטרה. למה? מכיוון שבעצם ממצת. תראו, צריך להרחיב בו בין הגנות שונות, סייגים שונים. אז אנחנו מדברים כרגע על הגנה עצמית. הגנה עצמית בסיטואציות שהיא הגנה מסוג של צידוק, זאת אומרת, המעשה בעצם ראוי. אז זה הולך לשורשים של האקטוס ראוס. הריגה של תוקף היא לא הריגה רעה. לא היה כאן מעשה עבירה. או נגיד, הסייג נכנס במקרה הזה בעצם להגדרות העבירה. כמו שזה לא יהיה הגנה עצמית. אוקיי, כמובן שגם לפי הגישה הזאת יהיה אפשר להאשים בניסיון. כי אני לא ידעתי ואני ניסיתי להרוג. אבל עבירה, ההריגה למשל, לא יהיה כאן. זה פעמים לא יהיה כל כך נפקות. אבל עבירת ניסיון, כן, אבל מבחינה מושגית את העבירה עצמה לא... זאת אומרת רובינסון, אתה הולך עם רובינסון. אז זה רובינסון. עכשיו, אז השלושת הדעות האלה ידועות, באמת, פחות אני באמת מחזיק בדעה השלישית, נראה לי, מבחינה מושגית, אבל זה לא חשוב. מה שכן אני רוצה להצביע, וזה לסיים על סוגיה תלמודית שמאוד דומה, שמעלה את שלושת האפשרויות עליו. יחסית, זו דוגמה יפה, איך שהמשפט העברי או המשפט התלמודי, הרבה פעמים דן פה בשאלות שהן חדשות. אבל זו שאלה יחסית חדשה בספרות. והנה התלמוד דן בשאלה הזאת, לא בסיטואציה של הגנה עצמית, אבל במשהו מאוד קרוב מבחינת המודל, בעצם הגנת הצורך, והמדובר על הלכות שבת, דיני שבת. אז אנחנו יודעים שיש כל מיני פעולות שאסורות בשבת, אחת מהפעולות האסורות בשבת זה לדוק דגים, לדוק. אז זו העבירה לצורך העניין. אדם אסור לו לצוד בכלל, והצעידה אסורה בשבת וגם לדוק דגים, אז אדם שפורס רשת דייג, עובר עבירה. יש אבל הגנה, פיקוח נפש. כל מלאכת שבת, כל העבירות של מלאכת שבת מותרות כדי להציל חיים. וגם פה תהיה שאלה, האם צריך מודעות לפיקוח נפש, האם צריכה להיות מטרה, זו צריכה להיות המטרה. כאשר אני מחלל שבת ואני מציל חיים, אבל אני מודע לזה, אני לא מודע, יש לנו עוד פעם שלושת האפשרויות. והנה התלמוד מדבר על מקרה כזה. יש פה שתי גרסאות ובכל אחת יש שתי דעות. כלומר, יש מחלוקת ויש שאלה על מה הייתה המחלוקת. אז יש לנו פה ארבע דעות ששלוש מהן נותנות לנו את שלוש הדעות שלנו. אז הדוגמה הראשונה, שמע שטבע תינוק בים. הוא יודע שתינוק טבע בים. עכשיו, הוא פורס מצודה. עכשיו, אם הוא יפרוס את המצודה כדי לנסות להציל את התינוק, בין אם הוא יצליח לעלות אותו בין אם לא, ודאי שזה מותר. אבל הוא פרס מצודה לעלות דגים. הוא יודע שילד טבע בו. אבל הוא פורס את המצודה כדי לדוג, לא מעניין אותו להציל את הילד. הוא דג ומעלה את הילד. מעלה דגים, אז הוא דג, הוא עבר את העבירה של הדייג, אבל גם הציל את התינוק. אז זה מצב של מודעות ללא מטרה. אז יש לנו מחלוקת. רבא אומר חייב, זאת אומרת, לפי רבא אתה צריך שהמטרה תהיה כדי להציל את החיים, במקרה שלנו הגנה עצמית, ולפי רבא, הדעה השנייה, מספיקה מודעות והוא פטור.
אז הנה יש לנו פה את שתי השפישות הללו. עכשיו, כן, בדיוק. עכשיו, לשון אחר, יש אומרים שהשאלה הייתה אחרת. לא, המחלוקת הייתה במקרה אחר. הוא לא שמע שטבע תינוק בים, הוא בכלל לא מודע לתינוק. והוא דג, פורס את הרשת, ואלה דגים. טוב, אם הוא אלה דגים, חיה, ברור. אבל אם הוא אלה דגים ואלה תינוק ודגים, הוא אלה, הציל גם את התינוק. אז שוב, יש דעה שאומרת שהוא פטור, שאפילו לא צריך מודעות. אפילו לא צריך מודעות. בסופו של דבר, הוא לא עשה מעשה רע, הוא הציל חיים. בשבת, הוא חילל שבת והציל חיים, אז אין פה חילול שבת. ורבה, והשדה השנייה אומרת, הוא חייב. למה? בתלמוד מסביר, אחד חושב לך אחר מעשיו, והשני אומר, לך אחר מחשבתו. ממש השאלה הזאת, מה הייתה המודעות, לעומת מה היה המעשה? המעשה עצמו, אקטוס ריאוס, לא היה כאן. אני רק אסיים ואומר, בדקה שנשארה, חצי דקה, שכבר המקבילה לעבירת הניסיון תחול גם פה במשפט התלמודי, יש כמה סוגיות, אדם שרצה לאכול, התלמוד מדבר, אדם שרצה לאכול בשר חזיר, התברר שזה היה בשר כשר, בשר כבש. אז הוא לא, אין אקטוס ריאוס, הוא לא חייב בעונש, אבל כתוב שהוא צריך כפרה, הוא צריך לעשות תשובה על הכוונה הרעה. הוא לא מצליח. על הכוונה הרעה. זה לא בדיוק עבירת הניסיון, אבל זה די קרוב, או התפיסה הקנטיאנית, יש כאן את העניין של המזל המוסרי, אתה צריך כן לעשות תשובה על הכוונה הרעה שלך. אז אלו שלוש הנקודות. תודה רבה. תודה רבה.